ما يتبايش. خيخوت خيخوت. איפה את הגזיו שלהם? שאלתי אותם, הם אומרים לי שזה חוק, מדינת חוק, המדינה החליטה. מה השם שלך? עודד שבאץ. איפה את הגזיו שלך? נפל כנראה בריצה. נפל בריצה? לכולה נפל בריצה? אתה לא נראה מזיע כל כך שרצת, הלכתם פה די בקלות. כמו שאתה, אני מקווה שמהר. כל הכבוד. את הגזיו שלך גם נפל? נפל. רחמנות, הכל משופצר אצלך ורק את הגזיו נפל. יא אללה, איזה משטרה. אני מגיעה.